ערב טוב, כאן יניב ארביב, מנכ"ל מיכאל פסגות, אנחנו בסקירה השבועית, ראשון לפברואר. בואו נצא לדרך. אני מראה לכם כרגע את ה-SMP, את הנסדק ואת מדע תל אביב 25. Uh, שוק, uh, לא הייתי מגדיר אותו כשוק קשה, פשוט שוק שצריך להמתין. הרבה אנשים משתמשים בחודש האחרון במילה שוק קשה. לא הייתי או משתמש במילה שוק קשה, שוק שדורש להמתין, לחכות. חלק מלהיות סוחר זה לדעת מתי לא לפעול. סוחר לא צריך לדעת רק מתי לקנות. סוחר חכם וסוחר נבון וסוחר ממושמע יודע מתי לא לקנות וזו בדיוק התקופה. גם נסתכל על הנסדק וגם נסתכל על ה-S&P, כאן אתם רואים את הנסדק בשבועי, הייתה לנו רמת התנגדות סופר חשובה, אזורי 4597, 4,600 הנקודות. כמו שאתם רואים, פרצנו את הרמה במשך פעם, פעמיים, שלוש, ארבע, חמש, חמש פעמים נתמכנו על הרמה, כמובן אני אומר נתמכנו למרות שאתם רואים פריצה, כי אנחנו כמובן מסתכלים פריצה אך ורק בשערי... סגירה, כל עוד שאנחנו לא פורצים את הרמה בשערי סגירה, כמו שאתם רואים, אין פריצה. וזה מה שצריך להמתין כרגע. כלומר, אם אנחנו מחפשים שורטים וכולם מדברים על שוק חלש, שוק חלש, שוק חלש, אני לא יודע מה זה שוק חלש, אני רוצה לראות שוק חלש. לדבר על שוק חלש לא הופך אותו לחלש. כבר במשך שנתיים אני רואה הרבה פרשנים, אנליסטים, מה שזה לא יהיה, אומרים שהשוק האמריקאי הולך להתרסק, הולך להתרסק, הולך להתרסק, והשוק רק עולה. נכון שזה קל ונחמד ו להגיד שוק הולך לרדת אחרי שהוא רק עולה, זה נשמע טוב, זה עובר, אבל זה לא אומר שזה נכון. נכון זה בהחלט לראות שהשוק האמריקאי קיבל החלטה טכנית שהוא הולך לירידות. החלטה טכנית מבחינתי על שוק שהולך לירידות, ופה תרשמו, אני עובד עם רמות ברורות, אני לא עובד עם תחושות. זה רק עם רמת ה-4597, לא משנה, 4,600, הקו המקווקו, ייפרץ מטה בצורה ברורה בשערי סגירה בשבועי. אתם רואים? לא על uh, שתי נקודות למטה, ותגידו לי, הוא נפרץ. אני רוצה לראות פריצה ברורה בשערי סגירה ברמה השבועית. הייתי אפילו רוצה לראות עוצמות, הייתי אפילו רוצה לראות עוצמות ברורות ברמה היומית, שבאמת פרצנו את הרמה כלפי מטה. הרמה הזו מאוד משמעותית, כבר שש פעמים אנחנו נתמכים אליה. אז נכון, אני לא הייתי משתמש במילה שוק קשה, השוק לא קשה. השוק לא, קשה. השוק לא מגמתי. <שוק> להגיד לכם שבשוק הזה שהוא לא מגמתי, חוגגים? לא, התשובה אף אחד מאיתנו לא חוגג. התקופה היא בהחלט לא תקופה שמספקת רווחים גבוהים, אבל אין מה לעשות, זה השוק. החוכמה היא לדעת להתאזר בסבלנות, לחכות שתהיה פריצה. הנה, ציינתי לכם את הרמות, הסברנו מתי נכנסים לשורט מבחינת השוק, כי כשהשוק יורד, רוב המניות יורדות, ואז נכון יהיה בעיקר לחפש שורטים. עכשיו צריך לחכות בסבלנות, ולא להעריך מה נראה לנו, או מה אנחנו מעריכים. אין מה נראה לנו ומה אנחנו מעריכים. יש מה אנחנו רואים. עד כאן זה ברור? עכשיו לגבי ה-SMP 500, אותו דבר. גם ה-SMP, הרמה החשובה שלו, זה רמת 1990. ניסינו לפרוץ אותה פעם אחת. ניסינו לפרוץ אותה פעם... אחת, ירדנו, ואז כשפרצנו אותה כמו שצריך בשערי סגירה, קיבלנו גל עליות גדול. אז הרמה החשובה ב smp זה 1990 הנקודות. שוב, כמו הנסד"ק, פעם, פעמיים, שלוש, ארבע, חמש, לחץ גדול על הרמה, אבל בכל זאת אנחנו מצליחים להתמך עליה. לכן, מבחינתי, שוק שעובר לשורטים, זה רק אם הרמה הזו נפרצת בשערי סגירה בצורה ברורה. אני גם רוצה לראות עוצמות חזקות ביומי עם ווליומים. אז זה השוק האמריקאי, הוא משדר. שהוא דוחף מאוד חזק למטה, אבל נכון לעכשיו התמיכות ממש מחזיקות מעמד, הרמת תמיכה נלחמת בשיניים, ממש מלחמה בשיניים של התמיכה להחזיק מעמד, ונכון לעכשיו התמיכה מחזיקה מעמד ולא נפרצת כלפי מטה שוב בשערי סגירה, גם ב-SMP וגם בנסדק. הרמות ברורות, שהרמות ברורות לי, אין שוק קשה. יש שוק בהמתנה, וזה המצב כרגע. לגבי תל אביב 25, אז ברור, הוא עייף, אין לו כוח. Uh, גם מה שקורה uh, בשוק הישראלי כשלעצמו, וגם מבחינת השוק האמריקאי שבחודש, חודש וחצי האחרונות לא מצליח לתרון כלפי מעלה, אז uh, לא לצפות למעלה אחת בשוק הישראלי בקרוב, אנחנו לא רואים אותו עולה בקרוב uh, את השוק הישראלי כלפי מעלה, uh, ממש לא. ההפך, אם השוק המכבי בסוף יבחור ב לרדת, אז תל אביב 25 בהחלט ירד, כי מלכתחילה אין לו כוח. העיניים שלנו נשואות, השבוע גם חשוב, יום שישי נתוני התעסוקה, שעון ישראל שעה שלוש וחצי, בהחלט נתון שמגיע, נתון, נתוני התעסוקה. שמגיעים יחד עם רמות חשובות שהשוק נמצא בהן, זה אחד ועוד אחד, זה בדרך כלל מייצר מהלך מאוד חד. כלומר, אם השוק נפרץ יחד עם נתון, זה בדרך כלל מייצר פריצה חזקה, חדה כלפי מטה, אבל אני כמובן רוצה לראות את זה טכני, מעבר לנתון התעסוקה שהתפרסם ביום uh, שישי. אז זהו, תעקבו על הרמות, תמתינו בסבלנות, אנחנו מאוד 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 קרובים לרמה שממנה יכול להיות מהלך ירידות מאוד חזק, אבל שוב, הסברתי מה אני רוצה לראות. אני לא מעריך, אני לא מרגיש, אני רוצה לראות. הסברתי מה אני רוצה לראות ומה צריך לעשות ברגע שאני רואה פריצה מטה של הרמות, של רמות התמיכה כמו שצריך, מה זה אמור לגרום לשוק ואיך לוקחים שעות עם המניות. שאלה כולנו ישבו למסחר נעים ובהצלחה להתראות.